ממצוקה. זה רק וידאו, זה בסדר. אין בעיה, אין בעיה. יופי. בסדר, הכל. בלי לימוד, בלי לשבור חלון. מה עם מי בנה? אין בעיה לצאת. מה עם מי בנה? הם באו במטלה לראות כמה עובדים חסר לי בשדה. ומסתבר, אתה תמים האמנת להם. ואני האמנתי, הבאתי אותם לשדה, ואז הם אמרו שהם עוצרים שניים. הם חוקיים, אבל הם רוצים לקחת אותם לחקירה. אז אמרתי להם, אם זה לחקירה, שהבטיחו לי שהם מחזירים אותם בתוך שעתיים. אמרו לא. אמרתי, לא, אז אני לא נותן. רוצים, תחקרו אותם בשדה. זהו. קודם כל, דיברתי קודם עם מנכ״ל משרד הפנים, גבי מימון, שדרך אגב, גם הוא, וזה שוב פעם, החוסר תיאום בתוך המשרד שלהם, שיד לא יודעת מרגל. מה שהמנכ״ל אמר, שנתן להם הנחיה לא להיכנס לפה, הוא לא מבין למה הם נכנסו לפה. בלי קשר לכל מיני שיחות וויכוחים שיש גם ממפקד משטרת ההגירה, עם משטרת יחידת עוז בדרום. שיוכיחו לנו אמינות, שיוציאו אותם עכשיו, זה הכל. שיוכיחו אמינות.